בואו נעשה ביחד את האבחון סגנונות תקשורת. הטופס מצורף לכם כאן על המסך, אתם רואים אותו כרגע לידי. ולפני שאנחנו נכנסים אליו, לפני שאתם מדפיסים אותו, מורידים אותו, ממלאים אותו, חשוב לי להגיד משהו. כבני אדם, אנחנו חיים רובנו כל הזמן בעולם הדמיון, חלומות ותקוות. זאת אומרת שאנחנו תמיד שואפים להיות אדם טוב יותר. מה זה אומר מבחינת האבחון? זה אומר שקודם כל אם הייתי מסביר לכם מראש מה כל סגנון תקשורת אומר, הייתם מראש מתמגנטים לא בהכרח למי שאתם היום, אלא למי אתם רוצים להיות בעתיד. ולכן קודם כל אני מתחיל באבחון, מהסיבה שאני לא רוצה שאתם תסמנו את מה שאתם הייתם רוצים להיות. ואתם כאילו מנכסים את זה לעצמכם היום, למרות שאתם לא שם. ובנוסף, חשוב מאוד להדגיש שגם עכשיו, כשהסברתי לכם את זה, ואתם עונים על השאלון, צריך להסביר עליו, אז תשתדלו מאוד לא לעבוד על עצמכם ולא לסלף, אלא ממש להיות אותנטיים ביניכם לבין עצמכם. אף אחד לא רואה את הדבר הזה. ובסוף, סגנון תקשורת זה עניין של קונטקסט. הוא תלוי בסביבה שבה אתם נמצאים. אם אתם במשפחה, עם החברים, בעסק, בעבודה, במסיבה, בכל מקום אתם תהיו טיפה שונים. ולכן, האבחון הקרוב, מה שאתם עושים עכשיו, חשוב לי שתיקחו דווקא תחשבו איך אתם נמצאים, כלומר ברמת תקשורת, בסביבה הכי ניטרלית שיש, ושאתם משקיעים בה בדרך כלל הכי הרבה שעות ביום, וזה העבודה. העבודה, העסק, אם יש לכם עסק אז עסק, אם אין לכם עסק אז בעבודה עצמה, וזה כאילו הסביבה הממוצעת שלכם. זה המקום שבו אתם מבלים את רוב הזמן. ובסופו של דבר חשוב לי גם מאוד, שגם אם אתם אוהבים את התוכן, עכשיו שעברתם בסרטון הראשון, ואתם רוצים לדלג לדברים הבאים, אל תעברו לסרטונים הבאים, לפני שאתם מסיימים את האבחון. כלומר, תעשו את האבחון קודם כל, ורק אז. בסופו של דבר, האבחון פשוט, מה שאתם רואים פה, בעצם יש לנו פה שורות, יש לנו 4 מאפיינים, תכונות או פעולות שאנחנו בוחרים לעשות בכל מיני סיטואציות בחיים. אתם ממלאים את זה שורה עד למטה. כשבעצם בשורה יש לכם, אתם רואים פה 4 מיומנויות. יש לכם בשורה הראשונה, כמו שאתם רואים, נזהר, מבוסס, בעל השפעה ומוביל. אתם צריכים לדמיין שאתם בעבודה בסיטואציה מסוימת, ויש לכם עכשיו 4 דרכים לבחור. נזהר, מבוסס, בעל השפעה ומוביל. מה תבחרו בוודאות, בסיכוי הכי גבוה? תשימו 4. לאחריו, דוגמה עכשיו, אני בסיטואציה הזאת בדרך כלל יהיה מוביל. זאת אומרת שהמוביל אני אשים 4, בעל השפעה אני אשים 3, מבוסס אני אשים 2, ונזהר אני אשים 1. זה האופי שלי. אני בדרך כלל יהיה כמה שפחות זהיר, כמה שיותר מוביל, אחרי זה בעל השפעה, אחרי זה יותר מבוסס ורוצה יותר לבסס עובדות או דברים כאלה לפני לקבל החלטה. וניתן עוד דוגמה אחת, מתעכב, מחושב, אופטימי ומשוכנע. אוקיי? אז בואו נתחיל בזה שבמקרה הזה אני יותר אופטימי. כלומר, מבחינתי 4 זה האופטימי. לאחר מכן אני אהיה מחושב, 3, אחרי זה משוכנע, ורק אז מתעכב. וככה אתם ממלאים שורה עד שאתם מגיעים לסוף, ואז אתם סוכמים כל טור. כלומר, טור 1, טור 2, טור 3, טור 4, זה האבחון מאוד פשוט. תכנסו אליו, תעשו אותו, מצורף לכם בקישור כאן ביוטיוב, אם אתם לא מוצאים, שלחו לי הודעה באינסטגרם, אני אשלח לכם אותו, ורק אז תמשיכו להמשך הסדרה.